שאלה 20, שואלים אותנו מה מהבאים נכון. כשיש לנו שאלה כזאת, אנחנו בעצם צריכים לעבור על המשפטים שמופיעים פה ולראות מה מהם נכון, בפשטות. אז תשובה מספר 1, מספר המדינות באירופה, בהן ממוצע שנות ההשכלה היה גבוה ב-11 ב-1970, גדול ממספר המדינות באמריקה, עם ממוצע זה, איזה ממוצע? 11 ב-1980. אז אנחנו פשוט בודקים. אירופה 1970, אירופה זה המשולש, גבוה מ-11. 1, 2, 3, 4. קיבלנו בסך הכל 4 מדינות. אמריקה 1980, 11. אז 11, 1980, כלום. אין בעצם כלום, אין שום דבר אמריקאי פה ב-11, 1980. 4 מול 0, תשובה אחת מתאימה. בעיקרון במבחן, בגלל שאין פה תשובה כמו תשובות 1 ו-2 נכונות, אנחנו יכולים כבר להקיף את זה. אבל לשם הלימוד נעבור על תשובות נוספות. 2. מספר המדינות באמריקה בהן ממוצע שנות ההשכלה היה נמוך מ-9, הולך ועולה בכל עשור. אז אני רואה שאני צריך לבדוק את אמריקה, את נמוך מ-9 וכל עשור. אז 1960, מה אנחנו יכולים לראות על נמוך מ-9? 1, 2, 3, 4 מדינות. מה אנחנו יכולים לראות על 1970 נמוך מ-9? יש לנו פה את ה-9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. נראה שזה באמת עלה. ומה קורה ב-1980 כשאני מסתכל על נמוך מ-9? רק 1, 2, 3, 4. זאת אומרת, זה לא באמת הולך ועולה כל עשור, ולכן זה מתבטל. 3. התחום שבין 9 שנות השכלה בממוצע ל-12 שנות השכלה בממוצע, הוא תחום הממוצעים בו נשארו המדינות הרבות ביותר מכל הסוגים לאורך שלושת העשורים. אז אנחנו רואים שזה באמת, בין 9 ל-12 זה יחסית צפוף, אבל מה הכוונה? איך אני יודע מי המדינות שנשארו? הרי אני לא יודע איזו מדינה זאת. אני לא יודע להגיד אם זה ישראל או מדינה אחרת באסיה. אין לי מושג בעצם. אז אני לא יכול להגיד את המושג נשארו. יכול להיות שהמדינות החליפו מקומות, ולכן אין טעם בכלל בבדיקה הזאת. תשובה 3, מפסלת. ו-4 ב-1980, ממוצע שנות ההשכלה באירופה, היה גבוה מממוצע שנות ההשכלה באסיה, אז לכאורה מפתה באמת להתחיל לחשב פה ממוצעים ב-1980, באירופה ובאסיה, למה לא נעשה את זה? כי לא מדברים פה על מדינות, זה נשמע כאילו מדברים על אירופה ואסיה באופן כללי, ולכן התשובה הזאת מתבטלת, והתשובה היא אחת.